אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, ראשית תודה ליושב-ראש ועדת העבודה, הרווחה והבריאות, חברי חבר הכנסת חיים כץ. לכבוד הוא לי לעמוד כאן בחוק ה-95. אני שואלת את עצמי, מה תעשה בחוק ה-100? ואני יודעת היטב שמאחורי כל הצעת חוק כזאת שעוברת בקריאה שנייה ושלישית, יש שעות אינסופיות של עבודה, ירידה לפרטים, כוח פנימי, אנרגיה וגם כוח פוליטי. כי כדי להשיג הישגים מהסוג הזה צריך כוח פוליטי, וצריך לומר את זה בלי להתבייש. אנחנו נמצאים כאן כדי לממש כוח פוליטי לטובת אזרחי מדינת ישראל, ואני חושבת שאתה בפעילות שלך מגלם את זה על הצד הטוב ביותר, ואני מודה לך. תודה גם לחבר הכנסת דב חנין. החוק הזה הונח לפני 4 שנים. אני חושבת שלפני 4 שנים היינו קול קורא באפלה, וקרה משהו טוב. הנה מקץ 4 שנים, החוק הזה, שנראה בלתי אפשרי בשעתו, כשהנחנו אותו, הופך להיות מציאות, וגם עובר בקלות ובטבעיות לכאורה, אם כי גם אני באופן חריג, בדרך כלל אני מודה לעוזרים שלי, אבל אני חייבת לציין את חלקו של אלון לי בקידום החוק. אין ספק שהוא פשוט עבד על החוק הזה והביא אותו לידי גמר, ומגיע לו שפו מאוד גדול על העבודה הזאת. החוק הזה, מעבר לעובדה שיש לו משמעות מעשית מיידית, והיא איסור לקיחת ביטחונות מעובד, סיטואציה שחוזרת על עצמה שוב ושוב, בעיקר ביחס לעובדים חלשים, שנדרשים לתת איזשהו שטר ערבות או ביטחון או צ'ק, ואז הם נשארים אסירים בעצם בעבודתם, ואינם יכולים לעזוב כשהם חפצים לעזוב, ואסורים למקום עבודתם. זאת סיטואציה שמתרחשת שוב ושוב, החוק הזה מונע אותה מכל וכל. אבל מעבר להיבט המעשי, יש כאן היבט סימבולי מאוד משמעותי, כי להשאיר ביטחון, כשהעובד משאיר ביטחונות אצל המעסיק, הוא בעצם רוצע את רגלו אל המעסיק והופך לעבד במידה רבה, והוא כלוא בתוך מקום העבודה, בין אם ירצה ללכת ובין אם לא. המאבק על שחרורם של העובדים נדמה שהסתיים לפני יותר מ-100 שנה, אבל הנה עכשיו אנחנו מנהלים אותו מחדש, ועובדים רבים מועסקים בתנאי עבדות. החוק הזה הוא עוד גלגול האבן של סיזיפוס במעלה ההר, מילימטר אחד לטובת מימוש זכויות העובדים, כבודם וחירותם. תודה רבה. תודה לחברת הכנסת שלי יחימוביץ. תודה ליושב-ראש ועדת העבודה,